בואו נדבר רגע על פרופיל הלינקדין. כן, אני בטוח שאתם יודעים ומבינים שפרופיל לינקדין זה משהו שאתם חייבים. זה כרטיס הביקור העסקי שלכם, זה המקום שיחפשו אתכם אחרי שיקבלו את קורות החיים. והוא כמובן אמור לשקף את כל מה של קורות החיים, כולל הניסיון שצברנו גם עם ניסיון מקצועי ולא תעשייתי. לא על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על טעות מאוד מאוד גדולה שג'וניורים עושים. אתם מכירים את התמונה הזאת ששמים עם ה-Open to Work, העיגול הזה? כמו שזה נראה ככה? זה טעות. זה טעות שאתם מחפשים את המשרה הראשונה. למה? כשהמעסיק עכשיו רואה את הדבר הזה, זה יכול להרתיע אותו. הוא יכול לשאול את עצמו, רגע, למה הוא בעצם לא עובד? הוא לא מספיק טוב? הוא לא מבחני בית? הוא לא ברעיונות עבודה? אוקיי? אותו מעסיק, מה שנקלט אצלו כרגע בתת מודע, זה לא שעכשיו סיימתם ללמוד ואתם מחפשים וזה לגיטימי. אוקיי? זה דבר שרק יכול להרתיע. ואני מדגיש את המשרה הראשונה. אם אתם כבר כמה שנים בתעשייה, ועד אתם מחפשים עבודה, זה לגיטימי. כי עד אפשר לראות ניסיון תעשייתי. ורואים שאתם מספיק טובים לתעשייה הזאת, וכנראה עברתם כל מיני גלגולים, ואולי פוטרתם בגלל כל מיני סיבות שלא קשורות אליכם, זה בסדר, זה לגיטימי. אבל בתור משרה ראשונה, זה יכול להרתיע. זה יכול להרתיע. מה גם שאותן מגייסות שמחפשות עכשיו מועמדים, זה לא איזושהי קריטריון לפילטור. כלומר, זה לא שהן יכולות לחפש כל מישהו מסומן כ-open to work, ואז הייתם עולים בחיפוש. ממש לא. זה לא קריטריון לחיפוש, ולכן לא ימצאו אתכם יותר אם תעשו את זה. זה רק יכול לפגוע בכם. אז אני מאוד ממליץ למשרה הראשונה, פשוט להוריד את הדבר הזה, להוריד את העיגול הזה של ה-Open to Work, ימצאו אתכם לפי הכותרת, לפי הטייטל שלכם, ששם אתם חייבים להיות חשובים באמת, כמפתחי פול סטאק, בק-אנד, או מה שלא למדתם. למשרות הבאות, כמו שאמרתי, אחרי שכבר הייתי בתעשייה ואני מחפש עבודה, זה לגיטימי. למשרה הראשונה, כדאי מאוד לא לעשות את זה.